מבורכת. כל מה שעשינו מתוך מחויבות מלאה, מתוך רצון לעשות הכי טוב שאפשר. ואני מאוד שמחה שאנשים יגיבו לזה. אני חושבת שלחלק מהדברים, אנשים, גם אם הם לא תמיד ידעו מה יפעיל עליהם בטלוויזיה לילדים לפני שהופ הופיע, ברגע שהופ הציעה אלטרנטיבה שהיא לא אלימה, והיא לא מפחידה, והיא עברית טובה, והיא מודלים טובים לחיקוי, אז גם אם ההורים לא ניתחו את זה לעצמם קודם, הם אמרו כן, אני מעדיפה שהילד שלי זה משהו, היא יחסית אליו. אני זוכר בתור ילד שאני רואה את הופ, ואני זוכר שכל ערב נראה לי זה היה ב8, שזה כאילו השיר לילה טוב שמתנגן ככה עד הבוקר. ואז היה גם את שיר איזה יום היום, עדיין משדרים את זה? נכון, אנחנו עדיין משדרים את זה. כן, היה גם, האמת היא, ההפקה הראשונה